בוא נעשה תחרות כתיף, כוכב. איך היינו כותפים, אתה זוכר? אתה זוכר עוד לקטוף עם שתי ידיים? מי שכותף הכי הרבה, מנצח. שתי ידיים, חביבי. אני לא יודע אם יש עוד אנשים שכותפים ככה עם שתי ידיים. צריך לדעת איפה לגשת לעץ. לפעמים זה בפנים, לפעמים זה מלמעלה. וצריך להרגיש את העץ. נו, מי מנצח? תראה לי את היד שלך. הוא מנצח אותי. אחת התכונות של הגת בעצם שהוא משפר את היכולות של הגבר, בוא נקרא לזה ככה, פלוס את ספירת תאי הזרע. זה מוכח מחקרית. אז יש סיפור שממקור אישי של זוג נשואים שהאישה עשתה קשירת חצוצרות. והגבר בא עליה אחרי הגת ונקלטה. חוץ מזה יש לנו מאות סיפורים של אנשים שהיה קשה להם להיכנס להיריון, ונתנו להם סדר מסוים איך לעשות את העניינים, איך לצרוך את הגת, ונקלטו ברוך השם. זה דבר שביום יום אצלנו. יש לי פולני שאני מכיר, שוטר בפנסיה, עשה תואר למשפטים, הוא אמר לי, את כל התואר עשיתי על הגת. בלי הגת אין תואר. אני בעצמי הייתי ילד מאובחן, עם בעיות קשב וריכוז והפרעה, איך זה נקרא? היפראקטיבית, הפרעה. ונתנו לי ריטלין וקונצרטה וכל הסיפורים האלה. והגת פתר לי את הבעיה שאין דברים כאלה, ללא תופעות לוואי, בלי עייפות, עם ערנות, עם מצב רוח. אתה לומד בכיף, אתה לא לומד כי אתה רובוט. זה נותן חיות. זה נקרא צמח החיים.